אני מחוץ לבטן כבר 3 שעות, בוער על העולם. נראה לי שכבר הספקתי לעשות קקי ראשון. עכשיו המשימה העיקרית כבר אחרי להיום. נשאר קצת לטעום את מה שלא הצלחתי בבטן. תלך לאכול. מה איתך? נזאת לך תעשי? אני יכולה להמשיך מה שאתה תדקי לי מוכנה. פה נולדתי, במיטה הזאת. ואני יכול אחר כך לישון אותה? הייתי קצת כלכל, ומהר מהר מאוד נהפכתי לאדמדם. עוד כמה ביסים מהציצי נהפכתי ללבנוון וחזר לאדמדם. עבדתי ב-17 לאפריל, י"ג, באיזשהו חודש עברי חשוב, ערב פסח. אמא. הופה, תן ריקוד. שמעת מה זה? טלפוני באמצע החיים? רק באת על העולם. הנה אמא, פשטדה. פשטדה קצת מנוחה. האמת היא שלמעלה תעשי, האמת שהוצאתי את הפשטדה החוצה, הוספתי למלח והחזרתי. מולסת, בדיוק מה שהיינו צריכים. כן? אני אומר שהיא טיפה מלוכה, זה מאוד מלוכה. כי אני לא אוהב מלוח. רגע, מגבינה קצת מלוכה? מגבינה גם מלוכה. מאוד מלוח שאי אפשר או שאפשר? בין לבין. עד כדי ככה, אז צריך לשים לך שמנת ליד או משהו. נדרך ליד השמנת או לשלי יוגורט. תצילי את השמנת? ככה זה אפשר? אבל היא מלוכה רק בצד אחד, באמת. אני שמתי רק למעלה, למטה היא לא מלוכה. מה? בצד לסגור במלוכה. עכשיו היה לי חתיכה ממש לא. טוב, נורא קשה הייתי להסתכל עליך ולא לתת לך שם. בשבילנו כרגע את אליהו, הנביא שהגיע לליל הסדר. כאילו גם אין לך זמן, אז אתה נהיה ברור מהר. כל העניין הזה קורה מחר. הייתי צריך להגיע לי מחר. זה תופעה שהולכת עם בטן, מתיישבת, אתה יצאת, קמה, אוכלת, הולכת, יש עבודות, אין מה לעשות. בין הצהריים לערב שיהיה זמן עוד לבלות קצת. זאת החברה הטובה אפשר להגיד כמעט הייתה מיילדת היום. הייתה מיילדת, פשוט מה לעשות, זה רבע שעה, פרחים עניינים, תינוק בחוץ, מה לעשות.
מוזיקה מדהימה. עמודה אוהבת. עשתה את מה שצריך לעשות בלי להתבלבל. היא פשוט הפליצה. שצריכה, אני שמעה. ואז החסידה הביאה את התינוק. האמת היא שעם הלידה שלך זה נראה מה זה פשוט, עכשיו אני לא מפחדת מלידות. כאילו, צעד קצת וזה, אבל לא, יודעת, כאילו, לא, זה לא... אני יכול לגלות לך שזה שיעור אישי, ולא עובר מאחד לשני. גילה מורנה. שלום, אני בשוק מכל העניינים. זה אורנה. סוג של חינגה. שהגיע ממש לרגע היציאה מהבריכה. כדי לקבל את זה הניצוץ. הניצוץ המקסים הזה. אז זה קטנצ'יק כזה. קטנצ'יק כזה שחיכה. כדי לראות אותו. נתתי שיצא בלילה. כן? לדעתי. היי. אני לא בז'אנר הזה, אבל קצת... זהו. אוי נוני. אנחנו ננסה לארוז את זה, להעלות את זה כמובן לאיזה יוטיוב.